אהלן, בטוטוריאל הזה אנחנו נלמד טכניקה של ליין אטרקטור. בדוגמה הקודמת השתמשנו בפוינט אטרקטור, נקודה על קו שהיוותה את האטרקטור עבור כל המודל. לפני שנתחיל אני רוצה להראות לכם שלוש טכניקות. דבר ראשון היא פקודה בעצם, זו לא טכניקה, שנקראת דומיין. בואו נבין מה זה אומר, אנחנו הולכים למאפ ונבחר דומיין. דומיין זה הוא טווח של מספרים, בין מספר לבין מספר. בואו נראה, נוציא פה סליידר. ונוציא פאנל בשביל לראות מה יש לנו בפנים. אז כרגע יש לנו טווח של מספרים בין 100 ל-100, כי זה שני הסליידרים שיש לנו. עכשיו תשימו לב למבנה הנתונים, המבנה הוא מאוד מיוחד, הוא מבנה של תחת מספר אינדקס 0, זאת אומרת איבר אחד בתוך הרשימה, יש לנו כרגע מבנה מאוד מאוד מיוחד, בין 100 ל-100, זה לא מבנה שאנחנו יכולים לייצר אותו, אלא בעזרת הבטריה הזאת של דומיין. אם אנחנו משנים את הטווח, אז אנחנו מקבלים טווח של מספרים בין 100 ל-17, טווח שהולך אחורה, ואם נשנה את זה ככה אנחנו נקבל טווח שבין 7 ל-79. מתי אנחנו משתמשים בדומיין? לדוגמה כשאנחנו רוצים לעבוד עם range. range נותן לנו רשימה של מספרים, דיברנו עליו בעבר, דומה ל-series, אבל ב-range אנחנו נותנים את הטווח ונותנים את מספר האיברים שאנחנו מבקשים. range מגיע בדיפולט עם טווח בין 0 ל-1, וכמות האיברים שאנחנו רוצים להוציא היא 10. כך שבעצם אנחנו מקבלים 11 תוצאות, כי אנחנו עושים חלוקה לטווח. אז אם אנחנו נחבר את הטווח שבין 17 ל-79, אנחנו נקבל בקפיצות שוות את החלוקה של הטווח שביקשנו. אז זה דוגמה אחת למה אנחנו יכולים לעשות עם דומיין. טכניקה נוספת שאני רוצה להראות לכם נקראת רימאפ. רימאפ משמעותה לקחת רשימה של מספרים ולמפות אותה מחדש על פי המרווחים בין המספרים שנתנו ולקבל רשימה חדשה של מספרים. בואו נתחיל בלייצר רשימה של מספרים. אנחנו נייצר רשימה של מספרים בצורה ידנית. 1, 2, 3, 4, 5. נבקש להפוך את הדאטה פה למולטיליין דאטה בשביל להכניס את כל אחד מהמספרים האלה בצורה נפרדת, כי אם לא היינו עושים את זה, אז היינו נותנים פה סוג של סטרינג או טקסט שלא היה מתפרש כמספרים באותו אופן שהיינו מצפים. אז מולטיליין דאטה, ואז כל מספר קיבל ערך אינדקס, אתם רואים שזה נע בין 0 ל-4, והמספרים ששמנו הם בין 1 ל-5. עכשיו ננסה לעשות את הרימאפ. גם תחת מאט יש לנו את הבטריה של רימאפ נאמברס. רימאפ נאמברס עובדת בדרך הבאה. קודם כל אולי נביא עוד איזשהו פאנל ונראה את המספרים אחרי המיפוי מחדש. רימאפ נאמברס מבקשת את הערך שאותו אנחנו רוצים למפות. נחבר אותו, נקבל תוצאה שהיא חסרת משמעות כרגע. אנחנו צריכים לספק את ה-source domain, מה בעצם הטווח של המספרים שנתנו. בואו ניתן את הטווח על ידי זה שנוסיף עוד בטריה. תחת מעט יש לנו בטריה שנקראת bounds, שלוקחת רשימה של מספרים תחת אותו ענף ומייצרת טווח, מייצרת domain שמתייחס למספרים שנתנו. אם היינו נותנים פה במקום 5, 50, אז הטווח היה משתנה בין 1 ל-50. אם היינו משנים את 3 ל-33, עדיין הטווח היה נשאר אותו דבר, בין המספר הקטן למספר הגבוה, וכמובן שהסדר לא משנה. אם אנחנו ניקח את המספר הזה ונקרא לו 21, הוא יותר גדול מ-2, הטווח הופך להיות בין 2, שזה המספר הקטן ביותר, לבין 50, שזה המספר הגדול ביותר. בואו נעשה קצת סדר. ו
ועכשיו אנחנו נותנים את הטווח הזה בתור ה-source domain. ועכשיו אנחנו צריכים לתת את ה-target domain, בין מה למה אנחנו רוצים למפות. בשביל זה אנחנו נשתמש ב-construct domain, בשביל לייצר את הטווח אותו אנחנו רוצים לעבוד. אז יש לנו פה טווח שאנחנו שולטים בו, והתוצאה שנקבל תהיה את אותו סדר של מספרים, באותם קפיצות בין אחד לשני, ועם הדומיין החדש. אז בואו נשנה את הדומיין, ואנחנו כל הזמן רואים שהוא לוקח ועושה את החלוקה, וכרגע החלוקה היא מאוד מאוד פשוטה, בין לוקחים את כל הסדרה, מחלקים אותה לחמש, ומקפיצים כל פעם. אם אנחנו נשנה את המספר הזה ל-33, גם כן, התחלקו לנו המספרים, אנחנו נראה שהאיבר עם מספר אינדקס 2 הוא האיבר הגדול ביותר כרגע בסדרה, כי הטווח שלנו הוא בין 1 ל-33. דבר אחרון שאני רוצה להראות זה פעולה של מיון. יש לנו אפשרות למיין מספרים או אפילו אותיות בצורה אוטומטית עם בטריה אחת בתוך גרסופר. לבטריה הזאת אנחנו קוראים כמובן סורט, ויש לנו שני סוגים של סורט. של מיונים. אחד, סורט של פוינט, שכרגע לא נדבר עליו, והדבר השני זה סורט של ליסט. זו בטריה שעוזרת לנו לסדר על פי סדר את גודל האיברים שאנחנו מכניסים אליה. אז כרגע הכנסנו את האיברים האלו, 5, 7, 71 וכן הלאה, ואנחנו נבקש לעשות מיון, נקבל את התוצאה הזו, 5, 7, 11, 13, ו-71. הערך של המספרים לא השתנה, אבל המיקום שלהם ברשימה השתנה. עכשיו, sort מגיע עם אפשרות למיין על פי אותה רשימה. זאת אומרת, מה שמתמיין פה זה המספרים, הערכים, אבל הם משנים את מספרי האינדקס. זאת אומרת, מספר אינדקס 2 עכשיו קפץ להיות מספר אינדקס 4. אנחנו יכולים לקחת רשימה בעלת גודל דומה, ולשנות אותה בהתאמה. בואו ניקח רשימה של מספרים 1, 2, 3, 4, 5 מולטיליין דאטה, ונמיין את הרשימה הזאת על פי סדר המיון של רשימה אחרת, על פי סדר המיון לצורך העניין של הרשימה הזו. ניקח, נמיין, ועכשיו בואו נסתכל על האינפוט שיוצא לנו, על האוטפוט שיוצא לנו. אז כרגע שימו לב למספרים 1, 2, 4, 5, 3. הרשימה הזו היא המחוללת של המיון של הרשימה הזו. מקווה שזה ברור, אנחנו עוד נעבור על זה בהמשך. אז בואו ניכנס לתרגיל.